הקהילה שלנו. אוקיי, מה ששמעתם עכשיו זה הקלטה של השיעור, כלומר ההקלטה החלה, ואפשר יהיה אחר כך לשמוע את זה. עידו יסביר לנו בסוף כיצד אנחנו יכולים להיעזר בשיעור גם שלא בו זמנית, שלא סינכרונית. יושבים איתנו כאן מורים לעברית קודם כל, אז ברוכים עמיתותיי ועמיתיי וכל שאר האנשים שהצטרפו אלינו, ואני מאמינה שהצטרפו אלינו עוד כמה וכמה אנשים. יושבים אצלנו קודם כל מורים לעברית במגזר היהודי, אבל גם במגזר הערבי. תוכנית הלימודים כמעט זהה, כמעט זהה, ולכן כולנו כאן חבורה אחת טובה ומוצלחת. אני מאמינה שיש כאן מורים שמלמדים בתוכנית ליבם, הנה אורלי נכנסת. תוכנית ליבם זו תוכנית שרשת אור מפעילה אותו מזה 9 שנים, על פי מכרז של משרד החינוך. והמורים הנמצאים כאן, המשתתפים כאן, הם גם מורים שמלמדים בקבוצות קטנות במסגרת ליבם, אבל גם הזמנתי את עמיתותיי ואת עמיתיי המורים לעברית ברשת אור. אני חושבת שקהילה טובה היא קהילה שמשתפת בידע שלה, חושבת ביחד, דנה בדברים, ומנסה להיטיב ולהשביח את הדברים לאורך כל הדרך. כללי משחק, אפשר להפריע לי בכל רגע, אני אשמח אפילו, כי איננה רוצה להיות מרצה יחידה. כדי להפריע לי, יש שתי אפשרויות, או לכתוב בצ'אט, ואז מישהו מכן, אני מקווה שאני אספיק לקרוא, ואם לא אפשר להעיר לי, או ללחוץ על טוק ולדבר, ואז אני אסגור את המיקרופון שלי וזכות הדיבור תהיה למשתתפים. אפשר להתפרץ, במקרה הזה אני מרשה, אמרנו שאנחנו קהילה של אנשים חושבים, לומדים, דנים, רוצים לפתח את הדברים. לפני שאני מתחילה, יש עוד מישהו רוצה עוד להביע את זרנו? בתיה, דברי. שומעים אותי? שומעים גם שומעים, וברוכה הבאה בשביל את זה. הצלחתי להתחבר לרמקול. רציתי רק לברך את כל המצטרפים לשיעור הווירטואלי, ואני בטוחה שתפיקו הרבה מאוד משיעור חשוב זה, וכמובן למען הצלחת התלמידים. ואני מאוד מודה לדוקטור דבורה הרפאת על השיעור ולעידו על התמיכה, ואני פה לשירותכם תמיד. ערב טוב. כל מי שהצביע עכשיו עם כוונתו לדבר, אז כמובן שאתם יכולים פשוט ללחוץ על טוק ולדבר וישמיע קולו. פשוט בואו נעשה את זה לפי הסדר, לפי סדר ההצבעה. אז חנין, ענן ואחרי זה רחל. אין שומעים חברים, צריך ללחוץ על טוק בצד שמאל של המסך. מיכל, את רוצה לומר משהו? רק ערב טוב, הצטרפתי. עוד מישהו רוצה להשמיע קולו? חנן, רחל? ערב טוב, קוראים לי ענן, אני מלמדת בנקית בפנן, ואני רוצה להגיד לכם שאני אצטרף אליכם. תודה. תודה, ענן, וברוכה מצטרפת. ראיתי גם שידידתי, מי שכבר היום עם דבורה כלב מצטרפת, אז גם את כמובן ברוכה הבאה, ובואו נתחיל. הגיע זמן התחלה, גם אופרה נכנסה, כל הרוצה לומר משהו. אתם כבר הבנתם את הטכניקה, ונשמח מאוד לשמוע, לא רק להשמיע. אוקיי, אז השיעור שלנו נועד לכל המורים לעברית, כל דכפין יתה ויבוא. מטרות המפגש הם להלן, כפי שכבר אמרתי, בניסוח אחר,
למידה משותפת של נושא הוראה למידה בתחום העברית, והתשבלתי להכין גם לשאלון א' וגם לשאלון ב', ואני רואה שאליה נכנסת, אז גם את ברוכה הבאה, ואנחנו מדברים בעיקר על קבוצות קטנות, והצפתי שם סימן שאלה, אם גם בכיתה המלאה, אם בכיתה הגדולה, אני מאמינה היום, בזכות תוכנית ליבם, שמורה שמלמד בליבם בקבוצה קטנה ומקיים כלים מיוחדים של דיאלוג מתמיד, מעביר את זה באופן אוטומטי גם לכיתה הגדולה. אז נכון שאי אפשר למכות אותן שיטות בכיתה הגדולה, משום שיש לנו הרבה מאוד תלמידים, לעומת 10 בליבם, אבל מה שנעשה כאן, ננסה לדבר על כלים הקשורים למיקוד, למיקוד הקיץ. אוקיי? שאלות עד כאן, כדי שנוכל להמשיך? אוקיי. אז אני ממשיכה ברשותכם. שלום, אמי, ראיתי שנכנס. הנושאים שלנו. מבחינת המה, אני רוצה לדבר על כתיבת תגובה, הדבר החדש, כאילו, אומרת הנכדה שלי בת השלוש, כאילו חדש, בעצם הוא ישן לו שם, ולא רק שהוא ישן לו שם מבחינתנו, אלא הוא גם קיים כבר במיצב. בכל זאת, 5 נקודות תינתנה לכתיבת תגובה כהלכתה, וכדאי לעסוק בזה היום, לדבר מעט על המילון בשאלון א', שוב נחזור לנושאי סיכום ממזג, הדברים שתלמידים שלנו עדיין לא שולטים בהם בעצור, ואחר כך נעבור לסוגיות ראשוניות שמאפיינות את שני השאלונים. אני אתחיל בכתיבת התגובה, אבל לפני זה, כיוון דיברנו על המה, נדבר קצת על האיך. אנחנו רוצים לעסוק בשילוב בין הקניית ידע או קניית ידע על ידי התלמידים לכלי הדיאלוג המתמיד. ומה עם כלי הדיאלוג המתמיד? את זאת כבר הסברתי בפעם הקודמת, אני אחזור על הרשימה, ובחרתי את התמונה הזאת, המראה שאי אפשר רק להקנות ידע. צריך לעשות עם התלמידים דברים נוספים שאינם קשורים בידע, והביסוס שלנו הוא מזה כמה שנים על מחקרים של פרופסור עשור מאוניברסיטת באר שבע, ופרופסור משה בטר, ראש החוג לחינוך באוניברסיטת ירושלים, הטוענים שקודם כל צריך, הצורך של התלמיד המגיע לכיתה הוא שיתייחסו אליו. ורק אחר כך במקום הרביעי שיקנו לו ידע. עם האמונה הזאת אנחנו הולכים לאורך כל הדרך ומוכיחים כבל עם ועדה, גם למטריסים נגדנו, גם למסתייגים מנהניה, שזאת השיטה הנכונה. זה ההוכחה הטובה ביותר שלנו. 80% מתלמידי ליבם עוברים את הבחינה. זה לא קיים בתוכניות אחרות, זה לא קיים בכיתה שלנו, לרוב. אני לא זוכה ל-80% של הצלחה, וכנראה שיש משהו בכלי הדיאלוג המתמיד שאנסה לשלב אותם, שיש בהם משהו מחזית. ומה עם כלי הדיאלוג? שלא מדבר, ראיתי שנכנס. ברור עצמי של הלומד, את היכולות שלו, אי יכולות שלו, אני אדגים את כל הדברים האלה בהמשך, היכולת שלו לזהות קשיים ולהגדירם, למה אנחנו כל כך מתעקשים על היכולת הזאת? כי רוב התלמידים המתקשים, אני שואל אותם מה קרה, הם יגידו, אני כבר מכיתה א' לא מבין את החומר, מה אתה לא מבין? הכל. כשתמיד אומר הכל, כל הנורות האדומות נדלקות, כי הוא לא יודע למקד את הקושי שלו. ואם איננו יודע למקד את הקושי שלו, הוא בוודאי לא ידע למצוא פתרונות כהלכה או פתרונות ראויים. אנחנו נתעסק הרבה מאוד בסגנונות למידה, בסגנון השמיעתי, הוויזואלי והכינסתטי, התחושתי, וכמובן בכלי שאנחנו קוראים למשוב עצמי, שתלמיד מסכם לעצמו את הידע שלו, את החוזקות שלו, וגם את החולשות במה הוא עדיין זקוק לעזרה. על כל אלה דיברנו כבר במפגש הקודם, אני אשלב אותם בתוך הנושאים החדשים. אוקיי. אני רוצה להתחיל ראשית לכל בדבריו של פרופסור יורם הרפז. אני ממליצה לכם מאוד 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 להיחשף לגישה שלו.
הוא מופיע הרבה מאוד בארץ, גם אם תקישו בגוגל, יורם הרפז, תקבלו את המצגות שלו, תראו שיש לו גישה מאוד מעניינת להוראה, והוא אומר, אם יש לך כתובת כאן לפניכם, כן, יורם הרפז, נקודה קום, והוא אומר את הדברים הבאים. הוא טוען שלמידה איננה הקשבה. כשאני ראיתי את זה בפעם הראשונה, באמת באמת הזדעזעו אמות הסיפים אצלי. כי איך ייתכן שתלמיד שאיננו מקשיב לו, שאיננו מקשיב יכול ללמוד? הרי זה היה ידוע לי עוד מתקופת לימודיי בחוג להכשרת מורים, שקודם כל צריך להקשיב בשיעור. והאיש הזה יפריך את העניין, אבל הוא נותן גם פתרון אחר. זאת אומרת, אני רוצה כבר לרמוז ולומר, גם אם התלמיד נדמה לנו שאיננו מקשיב, הוא לומד. הכיצד? כי טוען פרופסור יורם רפז, שלמידה טובה היא מעורבות בתהליך והבנה בתוצר. ורק אם שני הדברים האלה יתקיימו, שני המשתנים האלה יתקיימו, תתבצע למידה כהלכתה. אני יודעת שזה מערער דפוסים של חשיבה שאנחנו עובדים עליהם, שאפילו אני אומר בגאון רב של רובנו יש קבלות עליהם, תלמיד שאיננו מקשיב בשיעור לא יודע. אני היום מטילה סימני שאלה על העניין הזה, בתנאי שיש לי כמובן פתרונות אחרים. בואו נראה מה עוד אומר האיש. שימו לב, מבחינתו מהם ביצועי הבנה, לנתח ידע במילים שלך, להסביר ידע, לנתח ולאחד ידע, להצדיק ולנמק, זה הטבלה הנפלאה הזאת, אני חושבת שכולנו מכירים אותה היטב, אבל איך מיישמים את זה בשיעור. ועל כך אני חושבת שבאמת באמת במלוא הצניות, ננסה לענות. אז בואו נראה הלאה. מהם החלופות של פרופסור יורם הרפז? ודרך אגב אין שום קשר אליו, לא לחשוד בכשרים. מהם התמונות, הוא קורא לתמונות אטומיות חלופיות? ללמוד זה להיות מעורב ולהבין. ואז אני באמת באמת שואלת את עצמי, מחר אני נכנסת לשיעור הראשון, לחיטה י' א' שלוש שלי, כיצד אני גורמת לה להיות מעורבת בשיעור, ולא להיות סטטית, רק להקשיב ולהעתיק בכל, במקרה הטוב ביותר. ללמד זה ליצור תנאים ללמידה טובה. אז תבואו ותגידו, תנו לי תנאים טובים, אני לא רוצה 40 תלמידים בכיתה, אבל בתוכנית סיבן שלנו 10 תלמידים בקבוצה, אז יש לנו תנאים טובים ללמידה. אנחנו קבלים 50 שעות בתוכנית סיבן, אז יש לנו תנאים מקסימליים ללמידה. כל האמצעים הללו אמורים להבטיח הצלחה. ידע טוען פרופסור הרפז, הוא מבנה או סיפור שעובד, אם אני מבינה אותו נכון, לאור ההרצאה ששמעתי כבר לפחות 3 פעמים, זה הפרשנות שהתלמיד נותן לדברים שהמורה אומר. ואם אנחנו לא דורשים ממנו לפרש את מה שהם הבינו, אנחנו בעצם חוטאים במידה מסוימת. התודעה היא פעילות פרשנית. ותלמיד טוב הוא מי שיודע להתייחס לידע באופן חיובי, ביקורתי ויצירתי, אבל אני חושבת, זאת הביקורת שלי על פרופסור הרפז, איך יוצרים את זה? ואיך אני יודעת לעשות את זה? ויש כאן מורים בינינו שהם למעלה משלושה עשורים נמצאים בכיתה, ועדיין, כיוון שאני נמנית ביניהם, אני אומרת, עדיין, אני לא בטוחה מה יהיה דרך האידיאלית. אולי יש כמה דרכים, ועל זה צריך לדבר. אוקיי, אני רוצה להתחיל עכשיו בנושאים הדיסציפלינריים שלנו, ואני אתחיל בכתיבת תגובה. כל מה שאני אומר בשיקופיות הבאות, לקוח מתוך אתר, הפיקוח על הוראת הלשון העברית, מציע לכולכם להיכנס לשם ולהתעדכן מדי פעם, שם דברים נפלאים, תראו מה שאני אציג כאן, יש לכם כאן הכתובת, אבל די להקיש בגוגל אתר הפיקוח על הוראת העברית, תקבלו את זה גם בקלות רבה. אוקיי, מועתק מתוך האתר, במועד קיץ תשע"ג, תופיע בפרק הבאה מטלת כתיבת תגובה לטקסט נתון. משקל פרק הבא יהיה 30 נקודות, על פי החלוקה הבאה, 5 נקודות לכתיבת תגובה בהיקף של 5 שורות, ו-25 נקודות לכתיבת חידור, מאמר תיאום, כפי שהיה במועדים הקודמים. לגבי 25 נקודות, אני חושבת שכולנו שלמים, אנחנו כבר עושים את זה כמה שנים, כתיבת תגובה,
תגובה. אני רוצה רק להזכיר לכם שבזמנו שנכנסו נושאים שעוסקים במלדי הבנה, אנחנו קראנו לכתיבת תגובה בניסוח אחר. קראנו לזה הבעת דעה אישית, הערכה וביקורת. ובכל הבחינות, החל ממיצב ועד שאלון א' עובד, תמיד התלמיד נדרש להביע דעתו. הפעם נתמקד מאוד, ותלמידים יגידו, מה? 5 נקודות? לא כדאי? אני חושבת שחשוב מאוד להקדיש זמן גם לנושא הזה, כי בכל זאת 5 נקודות זה הבדל ב-55 לבין 60. שלום רוני, ברוכה הבאה. אוקיי, ואני אמשיך הלאה. סליחה. אוקיי. אני עדיין מתבססת על מה שכתוב באתר המסמר, אבל הצפתי את הדף קצת אחרת לנוחיותי. אני מקווה שזה יהיה גם לנוחיותכם. מטלה של כתיבת תגובה לטסט, התגובה היא יחידת שיח שיש בה זיקה הדוקה לטקסט הנתון. וזה דבר מאוד מאוד חשוב להדגיש לפני התלמידים. הזיקה מתבטאת, אחד, בעסקור הנושא או הרעיון המובע בטקסט שעליו הכותב מגיב. במילים אחרות, הוא צריך לסכם במילים שלו מה כתוב בטקסט ועל מה הוא עומד להגיב. ושתיים, הוא צריך להציג את עמדתו, שהיא דעתו, על הרעיון זה. הדבר הנוסף, לנמק. וזה אנחנו יודעים, כשהתלמידים שלנו משתדלים לא לנמק, וגם פה אנחנו לפעמים נופלים איתם. אז בעצם על 3 דברים עומד העולם, על 3 דברים עומדת כתיבה תקינה לתגובה, כפי שנדרש על פי כללי משרד החינוך. שאלות עד לכאן כדי שנוכל להמשיך הלאה. עידו, אני אינני רואה דבר בצ'אט, האם מישהו כבר כתב משהו בצ'אט? לא, כולם שואלים אותי על איך למלא את הטופס, ורק אני מזכיר שאני שם אותו עוד פעם במהלך השיעור כל הזמן, ואתם יכולים למלא אותו. אוקיי, אז אם אין שאלות, אני מורה גרועה, כי לא יצרתי מעורבות. הנה, כרגע יש מישהו ששואל האם אינך מתייחסת לאיך ולמבנה. אוקיי, אז בואו נראה. האיך מיד מיד הראה, היום מישהו רוצה לדבר? אינני רואה, עידו, מי רוצה לדבר? הנה, הנה. לא, ואביטל שואלת מה החידוש. מה החידוש? החידוש הוא בכך שהתלמיד נדרש לכתוב תגובה. זה החידוש שלא היה בשאלון א', בשאלון ב', מעבר לכתיבה טיעונית, הנדרשת כתיבת טיעון וכו' וכו', והשנה כתוב במיקוד גם כתיבת תגובה. ומורים רבים שאלו, מה נשתנה? אז מצאנו לנכון לדבר על כתיבת תגובה כהלכתה, לרענן, להזכיר, לחדש, כל אחד ייקח את זה למקום שלו. אני יכולה להמשיך? יש עוד משהו? עידו, אני לא רואה שום תגובה, יש משהו? רגע, רחל שדה רוצה לדבר? כן, אני רוצה. האם אני נשמעת? האם אני נשמעת, דבורה? את נשמעת היטב, ואנחנו שמחים לתגובתך. תודה. יש לי 2 שאלות. האם הטיעון שבא לידי ביטוי עד עכשיו לא היה סוג של תגובה לטקסט? ולכן השאלה עומדת בעינה, מה השתנה? אוקיי, אני שמחה שאת מחדדת. זו שאלה אחת. שאלה שנייה, לגבי 3 הקריטריונים האלה, האזכור, השגת העמדה והנימוקים, מבחינת המבנה, האם הנימוקים לא צריכים לבוא לידי ביטוי בגוף המאמר, ושתי הנקודות הראשונות בפתיחה. אוקיי, אז אני לחדד גם, כיוון שאני אדגים גם בהמשך, אז בואו נראה. קודם כל, נדרשת כתיבת תגובה בת 5 שורות כפי שזה נכתב קודם. זה לא היה במבחנים הקודמים. כן? בהיקף של 5 שורות. אנחנו צריכים להגיד את התלמידים, להגיד למסגרת קצרה כל כך. בניגוד לכתיבה הטיעונית הגדולה, שהיא עמוד, 1.5 עמוד וכו'. זה נשתנה.
כאילו אני מקווה שאתם מזכירים. ולגבי כתיבה טיעונית, אזכור הנושא או הרעיון המובא בטקסט לא מחייב. צריך להיות אזכור של המטלה. הטקסט הוא רק טריגר, ואין חובה להשתמש בכתוב בו. לעומת זאת בכתיבת תקופה כפי שדורשים כאן, יש צורך לסכם, ופה להשתמש באמת בסיכום, למיומנויות של סיכום, כדי להזכר את דברי הכותב שאליו מתייחסים. הנימוקים, אנחנו יודעים שזה חלק מהבעת עמדה. אני חושבת שעניתי לך לדברים, אני רוצה לעבור לדף הבא, ואז אתן לכם שוב אפשרות לשאול. בסדר? שימו לב מה מציעים במשרד החינוך. אני הצפתי את זה אחרת, אז כל הדברים שכתובים כאן נאמרו, נאמרים שם, כתיבת תגובה, תהליך הכתיבה והתוצאה וכו'. כשניתן מטלת כתיבה מסוג תגובה, מומלץ כי התלמיד יקרא היטב את הטקסט במטרה לזהות את טענת כותב הטקסט, להבין היטב את נימוקיו, ורק אחר כך לכתוב את התגובה. אני חושבת שסעיף אחת או שתיים, לא, אינם מחויבים בכתיבת כתיבה טיעונית גדולה. רחל, את יכולה להקיש על סטוק כדי שאת מרוויקה את המיקרופון ואני שומע את עצמי בהד חוזר. זהו, תודה לך, תודה. אוקיי? תוצר הכתיבה צריך לכלול רכבים המייחדים, את זה כבר ראינו, אז רק מעוצב אחרת. ותראו בבקשה, אוקיי, כתיבה תגובה, אני פירשתי את הדברים, ואני רוצה מאוד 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 לקבל את חוות דעתכם על החדרת מושג חדש בהוראה שאצל הרבה מהתלמידים הוא לא קיים, שלב טרום כתיבה. אנחנו כולנו מדקלמים את שלב הקריאה, טרום הקריאה, אבל מעט מאוד מאיתנו מדברים בכיתה, ויסלח למי שכן עושה את זה, מי שכן עושה את זאת, שלב טרום הכתיבה. ואת זה כתבה המפמרית. בשיקופית הקודמת. התלמיד יקרא היטב את הטקסט במטרה לזהות מה. דבר ראשון, זהה את טענת הכותב של הטקסט. כן? תבין את הנימוקים שלו היטב, ורק אחר כך כתוב את התגובה שלך. ותוצר הכתיבה וכו' וכו', אני מתקדמת הלאה, כי אני רוצה להראות דבר נוסף. תרגום הלכה למעשה. איך אני מתרגמת את שתי השיקופיות שכתבה המפמרית, הלכה למעשה, ואני מתכוונת לתלמידים חלשים. אני בכלל לא מתכוונת לתלמידים טובים, לפעמים אני מרגישה שאני עוצרת אותם, אני מפריעה להם, אני לא נותנת להם להתפתח או להתקדם. אני מבקשת להתמקד עכשיו בדיון בתלמידים מתקשים, כי גם להם מגיע לעבור בחינת בגרות, כי אני המתווך שלהם, מתווכת במקרה הזה. תמיד ישאל מה עליי לעשות, כן? לזהות את הטענה, לנסח את הטענה, ואני צריכה לעבוד איתו איך אני עושה את זה, איך אני מזהה את הטענה. אז בואו נראה הלאה. הפכנו את כל החומר הזה, נורית גנץ ואני, לסגנון למידה אחר. אולי התלמיד מתקשה בגלל סגנון הלמידה שאינו מותאם לו. אז תראו מה אנחנו מציעים. איך מגיבים או איך מביאים דעה אישית מנומקת או עמדה מנומקת כתשובה לשאלה, וזה המן השתנה שלנו היום. קודם כל אני אגיד לו שכדי להביע דעה פירוש הדבר שאתה צריך לתמוך בדברים או להתנגד לדברים או להסתייג מהדברים. זאת אומרת, הבעת דעה יכולה להיות אחת משלוש אפשרויות. ראו את התלמיד המתקשה. במה הידע הזה יכול להועיל לו? הוא יודע שהוא או יכול לתמוך, או להתנגד, או להסתייג, וכאן סטייה קטנה, אני מבקשת, אני לא בעד ואני לא נגד. אני או תומכת או מתנגדת, או מצדדת או מתנגדת, אבל אני לא בעד ונגד, סוג של ניסוח שלא הייתי מקבלת אותו. הלאה. מה אני צריך לעשות? אני צריכה לחלץ מידע בדבר הראשון, אחר כך לחשוב מה אני חושבת על הדברים האלה, זאת העמדה אישית, והנימוקים. לתלמידים ויזואליים ומעט שמיעתיים,
קראנו לכל התהליך הזה של טרום הכתיבה מען. ראשי תיבות, חילוץ מידע, חשיבה על עמדה אישית וחשיבה על הנימוקים שלי. הלאה. מה אני צריכה לעשות? את אותם הדברים ניסחנו גם לתלמיד המילולי. כן? חילוץ מידע, חפשו את הנושא שבו עוסקת השאלה מתוך המאמר, סמנו את השורות או את הצביעה שלהם וכתבו את הרעיון העיקרי לעצמכם. דיאלוג עצמי, החליטו אם אתם מסכימים, מתנגדים או מסתייגים. 3. ברור הסיבות והנימוקים, שאלו את עצמכם למה אתם מתנגדים, מסכימים, מקבלים באופן חלקי את הדברים, במקרה הזה, על אילו עובדות הנתונים אתם מתבססים. אנקדוטה מהכיתה, מן הכיתה שלי. אני מלמדת שנים רבות על מדעי מדבר, אתם כבר יודעים את זה. תלמידים לא ידעו מה זה לחלץ מידע, אני מדבר על איזה פאטוס שצריך לחלץ מידע, ובואו נעשה את זה ביחד, ואני רואה תלמידים שמסתכלים ובוהים בי. ובוהים בי, סליחה. החלטתי שאני כותבת את הדברים ונותנת להם כרטיס ניווט. אם תשאלו את עמיתים שלכם באנגלית, המורים לאנגלית, שם עובדים עם כרטיסי ניווט. ואז שאלתי לעצמי, מה זה כרטיס הניווט הזה? הגעתי למסקנה ביחד עם המיטה שלי שצריך לכתוב את זה כך, כמו שזה כתוב כאן. ואז תלמיד אומר, המורה, למה לא עשית איתנו את זה בשלושת החודשים הראשונים של השנה? עוד הייתה לו טענה כמובן, כן? אבל אני שמחתי מאוד שיצרתי אצלו מעורבות, כי סוף סוף הוא מבין מה הוא צריך לעשות. אני עוצרת ומחכה לתגובתכם. מה יש לכם לומר על הדברים שנאמרו עד כאן? או, האם אתם רוצים, חושבים שיש צורך? האם אתם חושבים שזה כל זה מיותר? חבל על הזמן, צריך ללמד עוד פעם דברים אחרים חשובים יותר. אשמח לשמוע. חמה, המיקרופון שלך, נשמח לשמוע אותך. נחמה גובר, אין שומעים אותך יקירתי. עידו, יש משהו בצ'אטים שאני צריכה להגיב? כרגע לא. יפה, אוקיי. אז בואו נתקדם הלאה. רגע, יש כאן איזה משהו של אביטל שהיא שואלת, תלמידים חדשים זה יכול לעזור מאוד כיוון שזה, הפירוק עוזר להם להבנה. אוקיי, אני מסכימה איתך מאוד אביטל, בדיוק הילדים האנליטיים שצריכים שלב אחר שלב אחר שלב, ואפילו ראיתי באחת המחברות של התלמידים שלי, דווקא תלמיד שבכלל לא חשבתי שהתלמיד הזה מקשיב לי, אני רואה תרשים זרימה. בין 3 מלבנים, 1, 2 ו-3, ואז הבנתי שהילד הזה מתחיל להבין את החומר. אז לא עשיתי את זה, אבל אתם מוזמנים לעשות את זה איתם, או שנבקש מהם שיהפכו את העניין הזה לתהליך, כן? וכך הם ימשיכו אחר כך לעשות את הדברים. הלאה, אני לתלמידים הוויזואליים אפשר לתת את הדבר הבא, כן? תשובה לשאלה דורש תגובה, או מה דעתך, התייחסות לדברים, הבעת דעה אישית, אני נותנת את כל המגוון, וכל תלמיד יחליט מה הוא רוצה. הלאה. חזרתי לאתר הפיקוח, ובאתר הפיקוח מצאתי את הדברים הבאים, ואני משתפת אתכם. יש כאן דוגמה לכתיבת תגובה נדרשת. גם הכתיבה נדרשת וגם התגובה נדרשת זה ביטוי דרוש מהים. הצגת טענת כותב על המאמר שאלה מתייחסים. דוגמה, סיני גס טוען במאמרו שהטוקבקים הם בעצם אשליה, זה הסמך הבחינה שכבר הייתה, כפי שאתם מבין לגבי הטוקבקים, שלגודשים יש חירות להביע דעתם, אך זהו למעשה מצג שו של דמוקרטיה, כיוון שהטוקבק הוא בסך הכל תגובה לכתבה ולא השתתפות אמיתית בדיון, ועכשיו כתיבת העמדה. לדעתי גם בחלק הראשון יש הבעת עמדה,
תמיד שכותב מצג שווא של דמוקרטיה, זה סוג של הבעת עמדה. לדעתי, סינאיגר צודק בעמדתו, כיוון שרוב הטוקבקיסטים, המציגים, המדוד מנימקות, וכו' וכו', אני לא חושבת שאני צריכה לקרוא לכם את זה, ואני שואלת את עצמי, יחד איתכם, בחשיבה משותפת, האם כדאי להביא את זה לכיתה? כמובן אחרי קריאת המאמר, כמובן, כמובן. מה אתם אומרים? ומינה, רצית להגיד משהו? שלום. מיכל, בבקשה. כמה שזכור לי, המאמר של... כן, את שומעת אותי? כולם שומעים אותך, כולם שומעים אותך, מיכל. לא, אז קודם כל, לגבי המצג שווא שאת אומרת, זה פשוט המשך של הסיסוט של סיני גב, זאת אומרת, הוא לקח את, את הדברים בשם אמורם, ככה, רק הערה למה שאמרה. ויש לי שאלה, אם את אומרת שהתשובה כולה צריכה להיות בחמש שורות, או רק החלק השני צריך להיות? לפי הדרישה של המפמרית, כל התשובה, הכל, הצגת הטענה או כתיבת העמדה, סך הכל חמש שורות. בלבד. אוקיי. הבנתי. טוב, צריך לבדוק אם זה כמה זה לקח, אבל אז זה אומר שהם צריכים את הקיצוץ לדעת לעשות כמו שצריך. זאת אומרת, לחשוב מאוד לחשוב את החלק הראשון, נכון? את צודקת. הקיצוץ זה סיכום. לקחת את מיומנויות הסיכום שלימדנו אותם בכיתה בשאלון א' וללמד אותם לתמצת את הטענה של הכותב. אני אומרת לכם, בשלב הראשון הייתי נותנת גם להעתיק. בשלב השני הייתי מבקשת לסכם את הדברים בשלוש של התלמיד. לפחות אני יודע שהתלמיד זיהה נכון את טענת הכותב. שזה גם לא מעט... לא נופל בחשיבותו מכל דבר אחר. אוקיי, אני מתקדמת אם אף אחד מכם לא רוצה לומר משהו. יש כאן שאלה של צמרת, היא שואלת, שנייה רק רגע. משהו לגבי הבעת עמדה, האם זו תגובה או הבעת עמדה כפי שתמיד היה בפרק הבנת הנקרא. דבורה? כן, סליחה, דיברתי בלי מיקרופון. סליחה, לא קרה לי כלום. אני חושבת שזה בדיוק אותו דבר כמו שפעם ניסינו, כן? ואני אראה דוגמאות. אני רואה עכשיו את התגובות, סמל השאלון, לא זוכר מי ששאל. אביטל, מה החידוש? אני מקווה שעניתי לך, עלה לי את שי. הרי נימוקים, רחל טוען שנימוקים צריכים לבוא לביטוי בגוף המאמר. איזה גוף מאמר? אני יודעת על התגובה, אני מקווה שאת מתכוונת, אוקיי? איך מקבלים את המצגת במייל? שולחים לי מייל. המפגש לדעת איך ניתן לקבל את זה. אוקיי, אחר כך אני אסביר את כל הדברים הטכניים האלה שהם פחות חשובים לי כרגע. אני מתקדמת, בבקשה, שימו לב. שוב אני חוזר מתוך אתר המפמר, יש לכם כאן, אם מישהו רוצה להרחיב, יש כאן ביבליוגרפיה, כן? תוכלו להיעזר בזה, ואני עובה מתקדמת הלאה. שוב, יש תלמידים שירצו את הדף כך, כן? הצעה, בלבד, אפשר לזרוק את זה לפח, כמו שאומרת אחת המדריכות, אבל... יש פה דרך נוספת, צריך לבדוק עם כל תלמיד באיזה מידה השיקופית הזאת מתאימה לו. מה שכתוב בכתב בגוטמן יד ראש, זאת ההצעה. על פי המאמר, הכותבי הטקסט ממליצים ש, כן? סוג של סיכום, כן? ואז הבעה דעה אישית, אני תומך, מתנגד, מסתייג, מהמלצת כותבי הטקסט נימוקים, ואיזשהו סגיר לא לשכוח, כן? אני חושבת שבכתיבת תגובה, בניגוד לסיכום, אנחנו צריכים... אנחנו צריכים לדגוש גם איזשהו סגיר. אני לא מצליחה לשמוע כותבת נחמה, אני לא יודעת למה את מתכוונת, אבל אולי תפנה לעידו
שיעזור לך נחמה בסדר, אוקיי? טוב, אוקיי, אביטל, ראיתי מה שכתב. מי שרצה יקבל את המצגת, מצוין לחיטת מבר, כותבת מריאנה, בוודאי, בוודאי לחיטת מבר, וגם תמיד על הכיתות האחרות גם כן. טוב. יופי, נורא שמקווים עם מגיעו וזה נהדר. טוב, בואו נמשיך הלאה. אני ממשיכה. אני רוצה, נכנסתי קצת לאינטרנט כדי לחפש תגובות של כותבים, כדי שאני אוכל להיכנס עם זה לכיתה ולהסביר בדרך אחרת. אפשר גם בדרך כזה ראה וקדש, כן? אבל אני בהחלט יכולה גם להביא דוגמאות ממדור קוראים כותבים. אני יכולה להביא דוגמאות מכל מדור שיש קוראים מגיבים וכו' וכו'. מה ההבדל בין כבר מי זה שאל רגע רק שנייה? צמרת, אני מקווה שעניתי לה. אני קצת בדילי, אז תסלחו לי. אוקיי, מישהו שואל אם כדאי להראות גם דעה אחרת. בכמה שורות זה בלתי אפשרי. גם לא נדרש. את זה נשאיר לחלק לכתיבת הטיעון המורכב. לכתיבת תגובה בלבד, נכון? העמדה, אופרה. תוסף הראשון כבר נשלח, בוודאי, בוודאי. אוקיי, אז אני רוצה לקרוא איתכם, א' כי מאוד, יש לי קשר אישי עם יעקב שי שביט, הוא האיש שהיה פעם, אז המבוגרים בינינו זוכרים אותו, והאיש יודע כתיבה מהי, הוא גם משורר בעצמו, והוא כותב במדור קוראים מגיבים בקשר עין. תגובה לשיר ארץ העברי מאת יהושע רוזנברג, יש לכם גם את הציון למקור. נדהמתי לקרוא בעמוד השער של גיליון קשר עין האחרון את שירו של יהושע רוזנברג ארץ העברים. שיר המופיע בעמוד השער הוא, במתכוון או שלא במתכוון, חלק מתעודת הזהות של כתב העת, כלומר, גם של ארגון המורים עצמו. אין בכוונתי להתייחס כאן לתוכנו של השיר, ודאי לא לסגולותיו הפיוטיות, אבל אני מוחה מתוך כאב ועלבון על החלטת המערכת לפרסמו כפי שפורסם. ובכך להפוך גם אותי, על כורחי, למי שעומד מאחוריו, כיוון שזה הוא מעוות שלא יוכל לתיקון. יהיה זה לפחות מעשה ראוי, אם בגיליון הבא של קשר עין, תתנערו בפה מלא מכל אפשרות של זיהוי ארגון המורים, עם שיר זה ומטענו הרעיוני. האם הייתי מביאים את התגובה הזאת, זה לקוח מקוראים מגיבים, אז זה בטוח תגובה, כן? האם הייתי מביאים אותה כדוגמה, לתלמידים, לכתיבת תגובה טובה. מה אתם אומרים? מישהו רוצה להגיב? האם התגובה הזאת עומדת בקריטריונים שנדרש? אני חושב. אני... בבקשה. שומעים אותי? כן. שומעים אותי? כן, דברי. אני חושבת שזאת לא דוגמה טובה, כיוון שאין בו התייחסות לדברים שנאמרו, ובעצם בתגובה אנחנו צריכים להגיב על דברים שנאמרו במאמר, ופה על עצם המאמר, זאת אומרת, זה לא ממש תגובה. תודה, חיזקת אותי. מישהו עוד רוצה להביע את עמדתו? אני לא רואה שמישהו מצביע, אז אני אביע את דעתי האישית, אגיב על הדברים. אמנם האיש הגיב, כן, והאיש כבודו במקומו מונח, למדתי ממנו הרבה מאוד בחיי. זאת לא כתיבת תגובה כפי שנדרשנו. אנחנו לא יודעים במה מדובר, מה שנדרשנו לזכור דברי הכותב, כן? אנחנו לא יודעים במה עוסק, אנחנו רק יודעים שהאיש כועס. עמדתו מאוד מאוד ברורה ואפילו במילה הראשונה. השאלה שאני שואלת, ואני אפילו המשכתי לנתח, אז עשינו לב, כן?
הראיתי ביטויים להבעת דעה אישית, שכן אולי הייתי משתמשת. מילים טעונות בשדה סמנטי, כמו נדהמתי, אני מוחה מתוך כאב ועלבון, כן? כיוון שזה מעוות שלא יוכל לתיקון. אני חושבת שהייתי מביאה את, את התגובה הזאת לכיתה, אבל הייתי פונה רק לתלמידים שבאמת באמת באמת יכולים להגיב. בכל מקרה, הייתי לקחת את זה כך כדי להראות להם באילו מילים, קודם כל להשאיר קצת את הצער המילים, וגם כדי לפעמים ליצור עימות. כי מתוך העימות אפשר גם כן ללמוד. זאת אומרת, לא כל הזמן להיות שטנצים, אותו דפוס למידה. אפשר להביא טקסט כזה ולשאול האם הטקסט הזה עונה לצרכים שלמדנו. והתשובה המצופה שלי כמובן לא כי, כמו של לאה הסבירה. ושימו לב להמשך, כן? התייחסות לטקסט והבעת דעה, אם זה נכון? ממש לא. יש התייחסות לטקסט, אבל אין בעצם אזכור הנושאים ורעיונות. זה הקושי שלי עם העניין. נימוקים והבעת דעה אישית יש כאן, כן? ואפילו אפשר ללמוד על הצעה. כיוון שזה מובד, שלא אוכל תיקון, יש כאן אפשרות להצעה. מה שאני רוצה לומר, שאומנם התגובה הזאת איננה כתובה בשטנץ שמשרד החינוך דורש, כן? אבל לפעמים, מי שמחזיק מיקרופון פתוח, כי אני שומעת את עצמי, תכף אני אראה, מי זה כאן את עצמו? לא יודעת. לאה, את יכולה בבקשה לי? כן. תודה. סגרתי? עדיין לא. לא, עדיין לא. את צריכה ללחוץ פשוט על המלבל. ורק את יכולה לעשות את זה. תודה. אוקיי. אפשר לעשות את הדברים גם בדרך הזאת כדי ליצור השוואה, ואנחנו יודעים מפרופסור ענת זוהר שהשוואה היא סוג של חשיבה ברמה גבוהה, והיא גם היא מותרת בכיתה. לא לפסול חד משמעית. אוקיי, אני מתקדמת הלאה. עדיין חזרתי להצעה של משרד החינוך, כן? הוצאתי ממנה כמה דברים שהייתי מאוד רוצה להראות אותם בכיתה, כן? למשל, פעלים שכדאי להשתמש בהם בכתיבת תגובה, כמו נדעמתי, אני מופתע, התאכזבתי מכך, לא כל הזמן, אני מתנגד, אני נגד, אני בעד. אפשר להרחיב את השדה הסמנטי, אפשר להרחיב את אוצר הפעלים. הסגרים, כל כך חשובים להבעת דעה. למרבה הפלא, לשמחתי, למרבה הצער. פסוקית נושא, סוף סוף אני יכולה ללמד את תלמיד למה אתה צריך את זה. חבל שמן הראוי שבכל כל השאר, כן? ותבניות השניות להמלצה. חשוב שמן הראוי, כדאי וכו'. החידוש שאני מראה פה בשקופית הזאת, זה את התבניות הלשוניות שתלמידינו, העיקר ובכל תלמידיי, חסרים אותם מאוד. ואני חושבת שלתת את השיקופית הזאת לתלמיד זה להשאיר אותו בידע, בתנאי שהוא משתמש בכתיבה הבאה בלפחות 3 מילים מתוך המוצע כאן. כך אני נוהגת. הלאה. תודה רבית על זה שחשבת שהכל נכון כאן. אוקיי, ואני מתקדמת הלאה. אוקיי. אבל לפני שאני מתקדמת, אולי מישהו עוד רוצה להגיב? אוקיי, אז כיוון שאף אחד לא רוצה, אז אני אמשיך הלאה. ראו נא, אם אתם רוצים לתרגל את התלמידים, מבלי להמציא כל פעם את הגלגל מחדש, כן? דבר מי שרשום כאן, שכדאי לתת תשובה דעה גם נגד. האם אני מבינה נכון גם להציג דוגמה נגדית? נכון, אתם צודקים לקחת על עצמי לעשות את זה לפעם הבאה. בהחלט כן, נכון מאוד להציג גם תגובת נגד. כי אי אפשר להגיד תמיד שאני מסכים. כן, אוקיי. לא הצגתי, אתם צודקים, הרשמתי לעצמי מינוס גדול. אוקיי, דוגמה לשאלה שניתנה בחורף תשס"ט, כן? המאמר מסתיים בהמלצת הכותבים, הבא את דעתך על המלצה זו ונמק את דבריך. וכאן אפשר ממש להגיד לתלמידים, לחזור לכל השיקופיות שהראיתי קודם, קודם כל מהי המלצה. נסח אותה במילים שלך. חשוב האם
אתה מתנגד או מקבל או מסתייג, כן? ועכשיו כתוב, כמובן, כמובן נמד. והזכור הנושא שביא תעודת הזהות של הטקסט, לא קרים, אני לא חושבת, לא הייתי עושה את זה בשאלון ב'. כי אני פוחדת שתהיה שם התמקדות בתעודת הזהות ולא בעיקר. אוקיי, הנה מי שכותב שזה באמת מיותר ותודה. אוקיי, אני מתקדמת הלאה. עוד דוגמה, כן, שניתנה באוגוסט 2008, מורד חצר ברק, יש הטוענים כי מדע חיזוי מזג האוויר התפתח רק בזכות המצאות בתחום הטכנולוגיות, בתחום הטכנולוגי, הבעת דעתך על טענה זו ולנמק את דבריך על פי המאמר. שוב, הטכניקה נשארת אותה טכניקה. רויטל כתבת שהיא באמת הייתה חסרה, למה את מתכוונת לתגובה של נגדית? אם כן, אם לא, אז תסבירי לי, אני אשמח מאוד. אוקיי, בוא נראה מה יש לי הלאה. הנה, דוגמה נפלאה בעיניי. לא מחייבת בכלל, של שאלה עם תשובה של תלמיד וניתוח. כלומר, פה יש כבר זווית נוספת של הוראת התגובה בכיתה. לפי המאמר, השימוש בסלנג אינו מאפיין את המעמד הנמוך בלבד, ומשתמשים בו זוכנת הטקסט, ומשתמשים בו גם אנשי ציבור. מה דעתך על השימוש בסלנג בקרב אנשי ציבור? מסף את דבריך למאמר. אז אני... הרחבים של המבנה ברורים מאוד, ושימו לב מה כותב תמיד, לפי דעתי, לא יפה שאנשי ציבור חושבים כמו ראש ממשלה, או נשיא, לא יודעת מה כותב כאן, או נשיא ידברו בסלנג, כי זאת היא שפת רחוב והם צריכים להיות מחודדים. אתם מבינים כמה עבודה יש לנו להשקיע עם תלמיד שכתב בצורה כזאת, ורוב תלמידי ליבן הם כאלה, כן? רק לקחת את המשפט הזה ולהראות. שבמקום חמש שורות יש כאן בקושי שורה וחצי, אז יש מה להרחיב. העברית איננה תקינה, לא התייחסת למה שכתוב בטקסט, ולעבוד ממש הרחיבי המבנה בתוך העניין הזה. לעומת זאת, השימוש בסלנג הוא לא מאפיין רק את המעמד הנמוך בלבד, אנשי הציבור משתמשים בסלנג כי הם רוצים להגיע יותר, כבר יותר מתקדם. והדרך, והדוגמה הטובה מכולם היא, לפי דעתי אנשי הציבור המשתמשים בסלנג, רואים זאת כדרך לפנות לכלל הציבור וכו'. אני חושבת שעם כל אחד מן הקטעים אפשר לעשות עבודה נפלאה בכיתה. ובכיתה שלי, מה שהייתי עושה, אני לא מגישה אני מגישה למיזם, אז הם לא נדרשים לחטוף כך, אבל הייתי מבקשת מכל אחד מהתלמידים בכיתה לבחור אחד מבין שלושת הטקסטים ולהגיב. להגיד מבחינת המבנה, רכיבי המבנה, מבחינת התוכן ומבחינת הלשון. אני חושבת שזה סוג של שיעור מלמד ומפרה ביותר. תגובות. אשמח לשמוע תגובות. יש לכם הצעות נוספות, יש לכם, אתם רוצים לבטל את העניין הזה, הוא סתם מלאה, מקשה, אני אשמח לשמוע. לאה, אני רואה שהמיקרופון שלך פתוח, את יכולה לדבר. את מתכוונת שאפשר לתת את את הטקסט הזה בשאלון ב' למאמר תגובה? זאת אפשרות? ברור לי שזה לשאלון ב', ואני שואלת אותך, האם היית נותנת את זה כך בכיתה? כי אני פשוט, במקרה הזה הם מקדו אותם. זאת אומרת, הם נתנו להם ממש על עניין של אנשי ציבור שידברו בסלנג. אני חושבת שכדאי, זאת אומרת, לעשות את זה יותר כללי, שיגיבו על שימוש בסלנג בכלל, לא רק בקרב מעמד הם נתנו בלבד, אנשי ציבור. דבורה? אוקיי, שוב, שכחתי
אוקיי, לא שומעים, ובצדק לא שומעים. אני עונה לך שוב, לאה. למה רחל, למה חככה? אוקיי, עכשיו שומעים איתי ואני מקווה. קודם כל אנחנו צריכים להיות צמודים למטלה. אני לא יכולה לעשות במטלה כרצוני. אני חייבת לדרוש מהתלמידים להיצמד לדרישות של המטלה. אז קשה לי לענות לך. השאלה אם אני עושה את זה כך בכיתה או לא עושה את זה כך בכיתה, זה שכולכם, אני מביאה את המגוון. ועכשיו עשו בו כרצונכם. אוקיי, ואני מתקדרת הלאה כי הזמן שלנו גם. אוקיי, לגבי המילון. מה לא נאמר על החלק המילון בשאלון א', כבר ראינו את זה גם במועד חורף, וגם בשנה שעברה, הזדעזענו, נפלנו, התעלפנו, מרקנו את שער הראש שלנו, ובכל זאת אני רוצה מצאת צורך לחזור מעט על הנושא של המילון. דרך אגב, רבית ממעלות עשתה עבודה מקסימה, אם תרצי לשלוח לנו לדבר על זה, אני אשמח מאוד מאוד, אבל שימו לב. אני רוצה לראות לכם סוג אחר של התייחסות, ולמה אני רוצה לעשות את זה? משום שמבחינתי, דרכי התשאול, אין להם גבולות. איך אני אומרת תמיד? השמיים אינו גבול. אז שימו לב, זה סוג של שאלה, אני לא יודעת למי הוא מתאים, אבל בואו נחשוב על זה ביחד. לקחתי טקסט מתוך Scientific American, שזה עיתון מאוד מאוד... מאוד מדעי ומידעי. זה כתוב רואה, אינטליגנציה להחכים לעד, העלייה המתמדת בבינת המשכל מרמזת שבני הדורות הבאים יהיו גאונים בהשוואה אלינו. לפני 28 שנים גילת הדתם, חוקר מאוניברסיטת זה, תופעה שאנשי, שאנשי מדעי החברה עדיין לא הצליחו להסביר. מאז תחילת המאה ה-20 מסתמנת העלייה המתמדת בבינת המשכל, ה-IQ, במקומות רבים בעולם. פלין בדק תוצאות של מבחני אינטליגנציה ביותר מ-25 מדינות, ומצא שמנת משכל עלתה בכולן ב-0.3 נקודות מדי שנה. כלומר, עלייה של 3 נקודות מלאות בכל עשור. מחקרי מעקב שנערכו במשך כ-30 שנה, יששו את הממצאים הסטטיסטיים של פלין, המעידים על עלייה כלל עולמית, הידועה כיום בשם וכו' וכו'. מה שאלתי? שאלתי, שימו לב, מה שכתוב כאן, בתוך המסגרת התחלת, שאלה לתלמידים. בדיון בכיתה, טען אחד לתלמידים שהקטע יכול לשמש ערך מילוני. האם הוא צדק? נמק. עכשיו, זאת שאלה ברמת חשיבה מאוד גבוהה, כי היא דורשת השוואה. מה היא דורשת עוד מבחינת הידע? היא דורשת שתלמיד, שלום תמי קליינמן, היא דורשת שתלמיד יכיר היטב את האפיונים של הערך המילוני. אני חושבת, באופן אישי, שזה לא יכול לשמש. כן? ערך מילוני משום ש-1, 2, 3, 4 וכו' וכו' וכו'. אבל, ושוב, זה לצאת קצת מן הקופסה, הגיע הזמן, ולחשב גם בדרכים אחרות. לא עוד פעם, בואו נמלא, מה החלקים הדידוקיים? מה, יש פה אומנים, יש פה פוליסמיה? זה כבר ממעיס את העבודה גם עלינו וגם על התלמידים, אפשר לעשות את זה בדרך אחרת. וסעיף ב' אומר, אם אני עכשיו תלמיד צדק, איזה חלק מהקטע, שימו לב, איזה חלק מהקטע יכול לשמש בכתיבת ערך מילוני? מה יהיה לדעתך שם הערך? שוב, זה הפוך על הפוך על הפוך, אבל חדש. אני חושבת שהתפקיד שלנו להוציא את השטנציות מההוראה שלנו. כן? אמר לי אחד תלמידים, היותר חכמים שלי, די, אני לא יכול כל הזמן אותו דבר, אותו דבר. אז הנה לך, בבקשה תלמיד יקר שלי. זה לא אותו דבר, זה משהו אחר. אני לא בטוחה שהייתי נותנת את זה לכל התלמידים שלי, ברור לי שאני לא אתן את זה לכולם. אבל לתלמיד שקצת מתקדם וקצת יכול לעשות את הדברים יותר טוב, הייתי בהחלט נותנת. רגע, יש פה הערה, רויטל אורן, וכך עושים על כל החומר הלימודי, נכון? כלומר, זה עובר לקיים חזרה. בראבו. אני חושבת שאם הבנת אותי, תרשת את הדברים שנכון, אז אני שמחה, בדיוק לכך התחלתי. אוקיי, הערה נוספת שמישהו רוצה להעיר? מיקרופון, אין לאף אחד. שלום. האם שומעים אותי?
זורות? כן, שומעת, שומעת. נהדר, תודה. מה שרציתי לשאול, בהתאם למיקוד שקיבלנו, שתידרש השנה השוואה. האם הכוונה להשוואה בין שני ערכים מילוניים, כפי שהיה בשנים הקודמות? אני שמי דבורה ומנני נביאה ולא בת נביאה. אני לא יודעת. התשובה שלי יכולה להיות, תפקידנו להכין אותם גם לזה וגם לזה. תודה. צער לי. אוקיי, עוד שאלה, רבית אם את יכולה רק לסגור את המיקרופון. עוד שאלה אם יש למישהו? אוקיי, אז אני מתקדמת הלאה. סיכום מנווג. מה לא נאמר על הסיכום המנווג? אז בואו נראה מה הכנו, זה נורית ואני. קודם כל, אם שמתם לב במועד חורף, באתר המפמר, באותו אתר, אם תיכנסו אליו, תראו שיש שם דוגמה, תלמידים, רבים רבים מהתלמידים מבקשים דוגמה לסיכום. והרי לנו דוגמה טובה לסיכום. אני אקרא אותו במהירות, ותוך כדי הקריאה, זה היה במועד חורף. תנסו לבדוק מה רחבי המבנה, כלומר שזה כתוב כגוש אחד. המאמרים תעודה ומסר מבט היסטורי ותעודות בית הספר כיום, מציגים מטרות של התעודות, אוי, לא הטקתי את השאלה, ומה המטרות של התעודות בתקופות השונות. המטרה העיקרית של התעודות הנזכרות בשני המאמרים היא ליצור דיאלוג בין בית הספר לבין התלמידים והוריהם, ולספק להם מידע על אודות הישגיהם של התלמידים. אולם, בכל מאמר נזכרים גם מטרות נוספות. מאמר תעודה ומסר אנו למדים תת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 
תעודות בית הספר קיים, אנו לומדים כי חלק מן התעודות קיים מציגות תמונת מצב חברתית ורגשית של התלמידים במטרה להרחיב, שכחתי כאן, להרחיב את הדיאלוג בין התלמיד לבין הוריו. דוגמה טובה, משרד החינוך אפשר לנו להשתמש בזה בכיתה. איזה שימוש אנחנו יכולים לעשות בזכות הטקסט הזה? מי שרוצה לנסות או רוצה לנסות? נתחיל בפתיחה, מה המחילה הפתיחה? תמיד שאלתי, אז מה צריך ללמד את התלמידים לכתוב בפתיחה? יש לי מישהי תשובה? אתם גורמים לי להיות מורה לא טובה, כי אני לא מערבת אתכם בי הצורך. מישהו רוצה להשתתף? או שכולם מתקנים שניצלים עכשיו למחר? חברות יקרות וחברים יקרים. מישהו אומר כאן המשותף לשני המאמרים, האיחוד של כל מאמר. הנה, הנה, זה בדיוק מדבר על הרגע לאביטל. כן, שומעים, רגע. מילות קישור, אביטל, למה את מתכוונת? אוקיי, אור, מתכוונת, המשותף לשני המאמרים. אביטל, אין שומעים אותך. שומעים אותך בצורה מצחיקה. רק את שם המאמר. אוקיי, אז אני אנתח את זה כי אני לא רואה שמישהו רוצה להשתתף. אוקיי, אז שימו לב. קודם כל, רגע, סליחה, אני חוזרת למאמר. מה צריך להיות בפתיחה? מי כתב שם רגע? רגע, מישהו כתב על יש צור בכוכבית? זה שם הכותבים. אוקיי, או לא. אני לא יכולה להגיד לך כרגע, אני יודעת שנורית מלמדת להוסיף מכוכבית את שם הכותבים. זה בסדר? גמור. אוקיי, הדבר הראשון, הפתיחה צריכה להזכר את כל, את כל הטקסטים שאנחנו צריכים להתייחס אליהם. בסדר? אז אפשר להגיד שהמאמרים תעודה ומסר, תתתה כוכבית, שנכתב על ידי זה ופורסם על ידי זה, ואותו דבר לגבי תעודות בית הספר, והמשותף, שמציגים מטרות של התעודות בתקופות השונות. הפתיחה הזאת היא טובה, היא ראויה, והיא חשובה שנלמד אותה כך. אוקיי, חסר פרט לתעודת הזאת, אני לא בטוחה. משפט מכליל, נכון רונית, זה היה צריך להיות משפט מכליל. אוקיי, אחר כך שימו לב,
מה שלי מצא חן מאוד זה הייחוד. כי עד מי המאמרים ועד אולם, זה החלק המשותף. כן, הנה כתף במדרונית, שזה המשותף לשני המאמרים. אבל כבר גם להראות את הייחוד, מה כל חלק או כל מאמר או כל טקסט מוסיף משלו. בכל מאמר נזכרת גם מטרות נוספות כמו שהוא כותב כאן. יזכור הכותבים לא, אין, אז אין כאן יזכור הכותבים. כן, זאת, רינה, זאת דוגמה של משרד החינוך, כן, נתן, והנה אין כאן דוגמה, קרים, גם אין, זה, בדוגמה הזאת של משרד החינוך, אין ציון שם הכותבים. זאת אומרת שלא תורה למשה מסיני, העניין הזה. אבל זה יפה מאוד, אם אתם יודעים לכתבו את שם הכותבים, בכוכבית. אוקיי, אז אחרי המשותף, כן, אנחנו מדברים על המיוחד בכל דבר, ואז מה יש בטקסט הראשון ומה יש בטקסט השני. צריך לראות לתלמידים את השימוש במילות הקישור אולם, מסכימה את החביטל, מאוד מאוד משמעותי. אוקיי, כדי להגיע למצב הזה, זה כמובן זה התוצר הסופי שהתלמידים יגיעו אליו, אני חושבת שוב על השלבים, על השלבים שאני צריכה כמורה להוביל בהם את התלמידים לקראת יצירה של טקסט מהסוג הזה. וזה יוצר עומס מדרך לפרטי תודות הזה. אוקיי, אני מסכימה. מסכימה עם מי שכתב את זה. אז שימו לב מהם ההצעות, אנחנו מדברים עכשיו על שלבים, וזה לא... אורלי, אני לא יודעת מה שאלת. אם את תחזרי עוד פעם, שאלת שבו כתבים את האיחוד. כן, הראיתי את האיחוד. מה יש בטקסט הראשון ומה יש בטקסט השני? בהחלט התייחסתי בדבריי לחקירתי. אוקיי, בואו, יופי, מישהו מסמן כאן. טוב, אני מתקדמת הלאה כדי להראות לכם שלבים להנחיית התלמידים. אז קודם כל, אני בכוונה לא רציתי להראות לכם מה כתובים, כי זה לא מעניין מה כתוב. מה שחשוב זה שאני מכינה טבלה עם שלושה מאמרים לעניין הזה, שיש פעם חשיבות של פירות וירקות, הבעיה והגורמים, בתבחינים אלה הם שלוש הדרישות של המטלה, להתייחס לחשיבות של פירות, להתייחס לבעיה ולהתייחס לגורמים. אז ככה אני מלמדת את התלמידים שלי לבנות טבלה. ואחר כך עמודות, אחד למאמר ראשון, אחד למאמר השני, ואחר כך לקטע מזה במקרה הזה. ואז אני ממלאת, חוזרת לטקסט, כן? ולטקסט הראשון, ואני רואה האם יש שם פירוט של חשיבות פירות וירקות, כן, כותבת לעצמי. בקטע הנלווה גם. במאמר 2 אין בכלל. הבעיה מוזכרת רק במאמר 2. הגורמים מוזכרים רק בטקסט מספר 2. תמונה כזאת לתלמיד ויזואלי היא מאוד מאוד משמעותית. היא עושה לו סדר בראש. תסתכלו, ואז אני שואלת את עצמי, מה אני יכול ללמוד מן הטבלה. אילו מסקנות, כן? אוקיי. וזה דבר מאוד מאוד חשוב לתלמידים רבים. הלאה. ואז אני מסכן, גם יש תלמידים שרוצים, כן? תודה גיא, אני רואה שאתה רואה שהטבלה חשובה, אבל לא רק הטבלה עצמה, אלא המסקנות. כל מה שכתבתי כאן בצד השמאלי של השיקופי. מה אני יכול ללמוד מן הטבלה? תיאור החשיבות מופיע רק במאמר אחד. מספר אחת, ובקטע הנלווה. הבעיה מוצגת רק בזה. רק מאמר 2 מציג את הגורמים. למה זה חשוב? כשאני באה לחלק הסיכום, לחלק המייחד כל מאמר, אמרנו שהפתיחה היא המשותף. אבל גם המייחד כל מאמר, זה דבר מאוד מאוד חשוב. ובהחלט אפשר להוביל אפילו תבחינים, כן, רותם, רק שנייה. רותם, שאלת האם התבחינים הם מרכיבי השאלה? כן. לא כתבתי את השאלה, אבל העתקתי את זה מהשאלה. בסדר? חני, דוגמה ויזואלית טובה, נכון. אוקיי. בואו נמשיך הלאה. יש תלמידים שירצו את הסיכום של המסקנות כך. רק בטקסט א' כתוב זוהר. שוב, תשאלו את התלמידים מה טוב להם. תנו להם את שלוש השקופיות, תשאלו אותם מה מתאים לכם. תבחרו.
במתאים לכם ביותר כדי לכתוב את הסיכום. והלאה. שימו לב עכשיו איך נראה הסיכום שאותו הראינו. השלב הראשון זה הזכור המאמרים. שוב אני חוזרת ואומרת לבנות יוקנעם. הנה לכם דוגמה ללא הזכור שם הכותבים, דוגמה של משרד החינוך. הדומה בירוק והשונה בשחור. עכשיו, אם לא נוביל את התלמידים שלנו שלב אחר שלב אחר שלב, אני לא בטוחה שתלמידים יוכלו לעשות את זה. אנחנו צריכים לעבוד על זה קשה מאוד, במיוחד עם תלמידים חלשים, להראות להם שלב אחר שלב אחר שלב. תגובות, ולא רק בחמש שעות, אפשר גם ביותר. אני אשמח רגע לנוח ולשמוע את תגובותיכם. מישהו רוצה להתייחס? אתם נוהגים כך, אינכם נוהגים כך, אתם מוסיפים על זה משהו. מה יש לכם לומר ידידותיי וידידיי? פורים משותפים כיצד מנסחים את המשותף? כמו שאת רואה כאן, לאה. בשני הטקסטים או בחמשת הטקסטים כתוב ש... אני מדבר כבר בשביל התלמידים. או חמשת הטקסטים מזכירים את הנושא הבא, אוקיי? קרין, את מילות ההשעה, למה את מתכוונת בדיוק? קרין, למה את מתכוונת? בטח מילות השעה. אוקיי, לא, כי יש לנו גם ציימי השעה, אז אני לא יודעת מה מתכוונת, דוגמה מצוינת, יפה. במגזר הערבי, אמורים לערבית, ענן, לכם יהיה את זה מהשנה הבאה חובה מזוג. אפשר לפי את שמות הנאמר, כבר דיברנו על שמות הנאמרים. אין צורך לציין את שמות הכותבים. צריך לציין, אפשר, זה לא מוסיף ולא גורע. אל תתפסו לי פרט טכני כל כך פשוט. אפשר להוסיף את שמות הכותבים. הדוגמה הזאת לא מאזכרת את שמות הכותבים, אבל זה לא תהיה טעות. כמובן לא נצא את הבינה ואת התתתתתה, די בפריט אחד בלבד. מישהו מרזיק טלפון, מיקרופון פתוח, רגע, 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 תנו לי לראות. מי זה? עליה זאת עד? כן, אני רוצה רגע לשאול לגבי הטקסט הקודם עם המזון, ששם אין כל כך דברים משותפים, זאת אומרת, כל טקסט עוסק בתחום אחר. לזה התכוונתי, כתב אנחנו בעצם מנסחים את הדבר המשותף קודם, חוץ מהקטע הנלווה, זאת אומרת, על חשיבות פירות וירקות במאמר אחד ובקטע הנלווה, הבעיה יש רק במאמר 2, הגורמים רק במאמר 2, איך בעצם מנסחים את הדבר המשותף? אוקיי, אז אם אפשר, מה היית עושה אילו היית עכשיו כותבת עבודה סמינריונית? מה זה? אילו היית כותבת עכשיו עבודה סמינריונית, והיית צריכה למזג מידע או ידע מכמה טקסטים. אני מתייחסת רק לעניין הזה, חשיבות הפירות והירקות מוזכרת רק במאמר אחד. אוקיי. אוקיי, ממש ככה, ישר את המייחד. כי אין לי משותף. כן. למה אין חשיבות פירות וירקות שמופיע גם בזה וגם בזה. אוקיי, זה בסדר. אני חושב להמציא. זה מה שחשבתי. אוקיי, תודה רבה. בהחלט, אבל החידוש הוא כאן שהתלמיד רואה במה עושה כל טקסט, והוא יכול לכתוב את החלק המשותף ואת החלק המייחד בצורה יותר מבוססת. אוקיי. לא צריך להמציא את הדברים. כן, בסדר גמור. אוקיי, בסדר, הבנתי. תודה. תודה לך. עוד התייחסות? הרעיון של הצבעים מקסים, זה נכון, אז כדאי להשתמש בזה במיוחד, לויזואלים במיוחד. אולי כדאי שיסמנו בטקסט את המשותף בצבע אחד מצוין. רעיון גדול, בלי טבלה. תראו, יש תלמידים שרואים את הטבלה ונעתמים. אז למה אני צריכה לאתם אותם, שינהגו בדרך שלהם? המשותף בצבע אחד, ואתה שומע, מצוין, מצוין, מצוין. מה פירוש? לא בטוח שתלמידים יצליחו לעשות את זה? אם לא נמחה אותם, זה לא בטוח שהם יעשו את זה.
אפשר להדגים את המשותף בצבעים גם בטבלה? נכון, בוודאי ובוודאי. בטקסט הקודם, אוקיי, אבל זה רוח ייאוש, יש לו שם גזרות, לא מבינה אותה חייף ציבה, אני אשמח מאוד ללמוד מה את רוצה להגיד. סרטים בנושא, מה זה? רגע. טקסט, מה כתה? סיכום למזג מיטבי של הטקסטים, את לא רוצה שתשכסי עוד לפני, מה, רוצית שאני אראה אותם? אוקיי? ותודה לכולם, תודה. עוד מישהו שלא התייחסתי אליו? אז בואו נמשיך הלאה. נתקדם, כי גם השעון שלנו מתקדם. וראינו. לא, סליחה. טכנולוגיה, קדימה וחוד. אוקיי. אני, רבותיי, הגעתי? כן. סליחה. אוקיי? כמו שדיברתי מקודם על טרום כתיבה, אני רוצה לדבר עכשיו על משוב עצמי. אני יודעת, רוב העמיתים שלי, ששומעים את המילה משוב, הם נרתעים ונבלים ובעיה גדולה. מדוע? משום שמשוב נתפס אצלנו עד כה כמישהו מגיב או נותן הערכה או מעריך אדם אחר. לא. מדובר במשוב עצמי. שבו אני בונה ביחד עם התלמידים קריטריונים לבדיקה עצמית לפני מסירה למורה, או כעבודת עמיתים. האם כללתם בסיכום את כל הרעיונות שנרשמו בטבלה? האם אפשר לזהות בצורה ברורה את חלקי הטקסט, פתיחה, גוף? האם אפשר לזהות בצורה ברורה את רכיבי המבנה? האם השתמשתם בקשרים לוגיים מתאימים? האם השתמשתם באוצר מילים מגוון? האם יש התייחסות הולמת לבימה ולנימנים? אם לא עשיתם זאת, אז זה הזמן לתקן. עכשיו, דווקא זה כמשוב הוא אמצעי מעולה מבחינתי, לאור הניסיון שלנו, לעבודת עמיתים. כי לאדם, אני לפחות יודעת על עצמי, לי קשה להעריך את מה שאני כותבת. כי אני כל כך שקועה במסר, בתוכן, שאני לא שמה לב לדברים אחרים, וזה בסדר. עובדה שאני מסדר בחיים גם בלי זה. למה? מדוע? כי יש לי עמיתים. ואז אני מבקשת מכל עמית. בדוק לי בבקשה עם כל הרעיונות וכו'. עכשיו, לא רק שאני מקבלת פידבק משוב מעמית, אלא גם העמית לומד לתקן את הקטע שהוא כתב, את הטקסט שהוא כתב. אני חושבת שעבודת עמיתים, אם היא מתאימה, ואני מסייגת כאן, אם היא מתאימה לתלמידים, כדאי מאוד להכניס אותה לכיתה. עכשיו, יש תלמידים שלא יסכימו שמישהו אחר יקרא את העבודה שלהם. כאן דיאלוג מתמיד. לחשוף את הסיבות, למה אתה לא רוצה. יש תלמידים אינדיבידואליסטים, בן הזוג שלי, הייתי נותן את הטקסטים שלו לאחרים, הוא היה הורג אותי. הוא לבד, הוא מסתדר עם עצמו. תבדקו מי מבין התלמידים מוכן לקבל סיוע באמצעות עמיתים. אני חושבת שעבודה כזאת מקנה גם ערך לא לדבר, לא לכתוב לא יפה, להתייחס בכבוד, סובלנות וגם סבלנות, ובכלל לקיים דיון למה צריך משוב. והדבר שאני מאוד אוהבת, ואני נוקטת תמיד אחרי משוב עמיתים, הם צריכים לכתוב לי טקסט קטן למטה, מה למדתי מהטקסט של העמית שלי. וזה חלק מהציון. תגובות. אם יש לך מבואו לחלק הדבדוקי, אני אשמח לקבל תגובות. אני מגייס תלמידים להיות מעורבים, נכון, דיברתי על זה כל הזמן, אני מקבלת כל הזמן. תלמידים סקרנים לכתוב, הם גם לומדים מהחברים שלהם. נכון מאוד. מישהו רוצה לומר משהו ולא רק לכתוב? אוקיי, אני מבינה שאתם רוצים להמשיך לחלק הבא, וזה החלק הלשוני, ובחלק הלשוני אני אציג דברים בצורה קצת שונה. אני רוצה לדבר אתכם על הסוגיות הבאות, על הסתמיות, שמובעת באמצעות נושא סתמי או פסוקית נושא, על הוגה ותמורה להסביר על תיאורי משפט לצורך הבאה. מה שאני עומדת להציג עכשיו, אלו הם בעצם דפים שאני הכנתי לתלמידים שלי, אחרי שבחיתי לילות שלמים על זה שהם אינם יודעים
שום דבר. לימדתי, אני מגיעה לפסח, ואני שואלת מה זה עוגד, המורה, את לימדת? חנין, אני לא יודעת למה אין לך שומעת. אוקיי, אז בואו תראו, דקי עבודה, לכן אמרת לכם שאני קצת משנה עכשיו את שיטת העבודה, אני מראה דקי עבודה, אבל אני מבקשת את המעורבות שלכם. למשל, אני רוצה לתת לתלמידים שלי דף מן הסוג הזה, אחרי שלימדתי, לא להתבלבל, לא בשלב הראשון. איך אפשר להביע סתמיות בעברית? באמצעות פסוקית נושא מי ש, כן, כאן תבניות ראשוניות, כשמדברים פסוקית נושא חייבים לדבר על תבניות ראשוניות, ייתכן או נראה ש, כן, למה, מתי אני משתמשת בייתכן, ומתי אני משתמש במי ש, ומי שאני אשתמש באמת להבעת סתמיות, וייתכן אני אשתמש שלכותב אין ודאות מוחלטת בדברים. מתי אני אשתמש בכדאי חשוב או רצוי ש... שאני רוצה להמליץ. ומתי אני אשתמש במובן ש... כאמצעי ריטורי להבעת עמדה. עכשיו, ללמד את התבניות האלה, ללמד את זה כך, תודה, אדוני שכתב שזה דף נפלא, זה מאוד מסובך ומאוד קשה. מאוד מאוד קשה. אבל אם אני רוצה לראות לכם דוגמה שהבאתי השנה, הבאתי את הדף הזה, ואמרתי לתלמידים שלי, היום אנחנו קוראים עותק, הם הסתכלו ויקמו קצת את הפנים, כן? גם תהיה התייחסות לשאלון א' בקשר למה, רביטל, אני לא יודעת למה את שואלת. אוקיי, הם הסתכלו ואמרתי להם, זה מה שאנחנו יכולים ללמוד עכשיו, וזה נורא הרבה, אני לא מבינה, נורא, מה את רוצה להבין? ואז אמרתי להם, בואו תחלקו כל הגן משלושה חלקים. ופה התחילו דברים יפים להיווצר. בדיוק הצבעים האלה שאתם רואים. התבנית הלשונית, בכוונה לא שמתי את זה בתוך טבלה, אבל היו תלמידים שמינו לתבנית לשונית, לדוגמה, ולמטרה, החלק הפרגמטי. זה מה ששאלו בשנה שעברה בשאלון ב', אם אתם זוכרים. למה בחר הכותב דווקא בפסוקית המתחילה במישה? אני לא בטוחה שתלמידים רבים יודעים, אבל אם נתרגל את זה כך, כן, זה יכול להיות יעיל יותר. עכשיו, אני חוזרת לכתיבת הטיעון, ואני מבקש מתלמידים לכתוב כתיבה טיעונית, ולהביע את עמדתם, כן? להמליץ בסוף על משהו. ואני לא רואה שם שום שימוש, לא בכדאי ולא בחשוב, אבל לימדתי פסוקית נושא. זה החיבור, רבותיי. זה החיבור של ההוראה הלשונית עם הכתיבה. ולכן אני מוצאת שדווקא זה הוא מאוד מאוד יכול, הוא עשוי לעת, אנחנו נגן לסמורן, עשוי להועיל לתלמידים שלנו. תגובות. אוקיי, אין תגובה? אוקיי, אז אני אמשיך הלאה. עוד דרך להוראת נושא סתמי. אוקיי, אני עובר עכשיו לנושא סתמי. כשהמיקוד בשיקופית הזאת, המיקוד הוא על הסיבות לשימוש ועל אופן האמרה. כלומר, אפשר לדבר על נושא סתמי, גם אם אני מבקשת להמיר את המשפט לנושא מפורש, ולהראות לתלמידים את השוני, שוב, ליצור השוואה. השוואה היא רמת חשיבה היא גבוהה, אבל ברגע שאני אומרת, מרתיחים את המים, או אמא ירתיחה את המים, מה ההבדל? מתי אני אשתמש בזה ומתי אני אשתמש בזה? מה הסיבות? כן? תסתכלו כל אל המלבן למעלה, ואני נותנת לתלמידים שלי את הדף הזה, אני לא מצאתי אותו בשום מקום, בשום ספר לימוד הריכוז הזה, ולכן זה מאוד מאוד חשוב לי, אתם תראו בהמשך מה אני רוצה להראות. אוקיי, אותו דבר, לפי אותה שיטה, כן? כאילו עם גוש שלישי הפך לנעשה כמו שינוי המצב, והפועל היה, או כך, כן, או יש לי שני סוגים של עוגדים, אחד המופיע במשפט שמני, ואחד המופיע במשפט פולי, אחד בלבד המופיע במשפט פולי.
אשמח אם תתייחסו. מה יש לכם לומר על שיטת הוראה מהסוג הזה? האם אתם נוקטים שיטה כזאת? האם זה חדש לכם? האם זה נראה לכם מיועד לפח ההשפעה? לא הבנתי את שיטת ההוראה. אוקיי, שיטת ההוראה היא לתת לתלמידים את הריכוז, כן? וללמד כל הזמן תוך כדי זה שיש פה ריכוז, ולא סעיף, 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 סעיף בפני עצמו. הם צריכים את זה בצורה חזותית. נכון, אוקיי. לא כולם, אבל רבים מהם. אוקיי, זה נראה לחזותי, חני? חזותי די הצורך, כי אם לא תכף תראה את זה בצורה מאוד. לא הבנתי מה כתוב כאן. לא התייחסתי אף פעם להוגד שיופיע במשפט פולי. לא קראתי להוגד במקרה של משפט פולי, אבל זה הוגד. אין מה לעשות. אוקיי, אני מתקדמת הלאה. ואפשר גם ככה, חני. כן? רגע, מישהו כתב ולא קראתי. אני מכינה את החזותי ומשלימה יחד איתה. נכון, מצוין. אוקיי, להשלים יחד עם התלמידים. אני משתדלת להציג את הדברים בצורת תרשים. הצגה כוללת, הכוללת נראית לי נכונה. אוקיי, תסתכלו על הדף הזה. יש חלק מהתלמידים שכבר משתמשים בו מקדמת דנא, זאת אומרת מתחילת השנה. בצד הימני, משפטים מה קורה במשפט השמני, ההוגה צריך להיות במשפט השמני, כל הכחולים הם במשפט השמני. לעומת זאת האין הוא במשפט הפועלי, כן? אבל, בניגוד למה שראינו קודם, אנחנו מדברים על כינוי הגוף השלישי, על עפר ונעשה, בשני תפקידים תחביריים בו זמנית. זה מה שהשיקופית הזאת רוצה להראות. שאם כינוי הגוף הוא במשפט שמני, אז הוא הוגה. אם כינוי הגוף הוא במשפט פועלי, אז זה מושא, כן? זה במשפט פועלי או פסוקית פועלית, חשוב מאוד לומר את זה. עידו, אתה לא יכול לשלוח מצגות לפני שאני הופכת את זה ל-PDF. בסדר, ורק למי שמבקש. הפך. הפך יכול להיות במשפט השמני הוגן, במשפט הפועלי הוא יהיה נסו. אותו דבר נעשה לה. נעשה לה במשפט השמני. הוא הוגד, במשפט הפועלי הוא נסו, ויש תלמידים שלי, שניים, כן? המצגת תופיע במיוחד לשם זה הבאה, אני לא יודעת, אם תרצי, צנר, תשלחי לי מייל ואני אשלח לה. יש מורים שמלמדים, ובצדק, שאם הפך ונעשה משרתים במשמעות של שינוי והתאבות, אז הם הוגד, ואם לא, אז הם נשואים. התרשים הזה מראה את הדברים. צריך מאוד להיזהר מהתרשים הזה, כי יש פה ריכוז של לפחות 3-4 שיעורים. אבל הוא טוב לקראת סיכום. כלומר, לקראת סיכום לקראת בחינה. וזאת הכוונה. תגובות, הערות. אין. או הכל נפלא או הכל נורא. אוקיי, הלאה. התמורה. איך מלמדים תמורה? אז יש פה שאלה, ושוב הריכוז. כן? כל הסוגים, הפירוט, הצמצום והשוויון. השנה לימדתי את זה לפני פסח, והתחלתי דרך מילויות. כן? דרך הנקודתיים, דרך מילים כגון, למשל, בעיקר, הרבה מאוד שנים בכלל לא לימדתי. את הדברים כך, כן? אז יש לכם דוגמה לדברים האלה. הסגר, שוב, הריכוז. יש תלמידים, אני לא אשכח תמיד שמה, המורה, את יכולה לרכז לי את כל החומר בדף אחד? או תבין זה יהיה בשני... לא, לא, בדף אחד, בדף אחד. זה בלתי אפשרי, כן? אז הנה דוגמה. ההסגר, לדעתי, לדברי כנראה וכמובן, שמנעתים להשתמש בו אצלי, אני מקווה שפחדים משתמשים בו בטקסט ה... בכתיבת הטקסט, אז שוב מטרות השימוש, כן? הביסוס, מישהו בעל שם, ביטויי ספק, ביטויי ודאות, שוב למיין, אפשר לתת את זה, אני הבאתי את זה לכיתה, בלי העמודה השמאלית, מטרות השימוש, ובנינו את זה ביחד, ביקשתי עם התלמידים למיין את ההסגרים שבעמודה הראשונה לפי משמעויות.
כן? והתוצאה היא זאת, ואחר כך אני כמובן, התלמידים לא מסכמים בעצמם, הכל מגיע מוכן, לא, הנה, כרגע הסברתי עם בעל. כן? קחי את הדף הזה, תשיב בו שימוש כרצונך. תסתיר את שתי עמודות האחרות, או שתסיף רק, תסתיר רק עמודה אחת, וביחד ממלאים זאת מעורבות. כן? אפשר לתת רק את העמודה, את שתי עמודות הקיצוניות, לבקש את דוגמאות מהתלמידים. כל שיטה שתעשי היא טובה, בגלל שאחר כך יש להם את הכל מרוכז במקום אחד. אותו דבר נסו מורחב. כן? צורפי פועל, עשוי לעתיד, לא, לכו מתגבר, מי לא יודע זאת. ושוב, מטרות השימוש. אז לא עשיתי את זה בטבלה פעם, עשיתי את זה קצת יותר לתלמידים המילוליים יותר. כן? ואני נותנת להם את הצירופים, ואני מבקשת מהם למלא את, את מטרות השימוש. וכך זה נראה. וכמובן, המרות. המרות, שימו לב למה שכתוב למטה, המרות לפועל נטוי והמשמעות זהה, הצבעה להבדל, שזה בעצם הדבר המשמעותי ביותר, משמעותי ביותר ביותר, להצביע להבדלים. לראות מתי, אני יש לי, לימדתי את עצמי את התיבה. אני יכול, כדי ללמד משהו מורחב, אני שואלת את התלמידים, אתם הולכים לרופא, והרופא אומר לכם, שהתרופה הזאת עשויה לעזור לכם. האם הייתם באים פעם נוספת לאותו רופא? התשובה היא כמובן לא, כי מדוע? כי אם הרופא אני מצפה לנחרצות. כן, אתם יודעים לא אומר את זה. שהוא יהיה בטוח. אז אם הוא אומר, התרופה עשויה לי, אז הוא לא בטוח. אז למה אני צריכה ללכת לרופא מסוג כזה? כן? אז זו דוגמה נהדרת להתחלה של הוראה לגבי נשוא מורחב. בעיקר להסביר מדוע אנחנו משתמשים בו. ואת זה ראינו בשיקופית הקודמת. אוקיי, אז הערות. לפני שאני מקנחת בכתיבת טקסט עיוני. זוהר, את יכולה למשל רק את המייל שלך, כי אנשים מבקשים? כן, בסוף, בסדר? אין בעיה. בסוף נקרא את זה. אוקיי, אני מתקדמת. אוקיי. דרכים לעיבוי טקסט. תלמיד שכותב מעט מאוד, אני עובדת איתו לפי שיטת השאלות. והשאלות יכולות לשאל על משפט או על מילה בתוך המשפט. אם השתמשתי בדברים האלה בכיתה זין כבר, כן? אז אני יכולה בוודאי להשתמש עכשיו. התשובה שהם נותנים, אני תכף אראה לכם איך אני עושה את זה בנוסף, מעבה את הטקסט מבחינת המידע. הלאה, זה לא חשוב לי כרגע. אני לא יודעת כמה מכם ראו את השיקופית הזאת ואת השיקופית הבאה, אבל גם פה נעשה שימוש בידע לשוני. כן, נכון, אורלי, הצגתי את זה בעבר. אני למען מי שלא ראה, תסלחו לי. בסדר? אני... הנושא, התלמיד כותב כאן מילה או את הנושא, ואז הוא שואל את עצמו, עובר בעצם על כל השאלות של התיאורים, כן? וגם נותן את מילות הקישור המתאימות. אפשר לחזור על דף הקודם בהחלט, וזה התכוונת, לא, זה לא כל כך מעניין כרגע לזה. בבקשה, ואני מתקדמת הלאה, אוקיי? ואחר כך כתיבת טיעון נגד, ועכשיו אני אחזור למה שכתבה עירית השכל שחר. טענת נגד מבקשת לנטרל באופן מוחץ את טענתו של המוען. זאת ניתן לעשות באמצעות התייחסות לנימוקי המוען, שכן העמדה של עמדת נגד לא תשכנע את המוען אלא תחסום את המשך הדיון. ואיך עושים את זה? שימו לב. אחרי שכתבתי תשובה ראשונית, כן? אני שואלת את התלמידים, מדוע, באיזה תנאי אתם מוכן לקבל את זה, או איך נעשו עבוד, באיזה תנאי הם יתתקבו. רותם, תודה שזה עזר, אני מאוד ממליצה לעבוד עם שני הדפים האלה, התלמידים שלי עובדים בעזרתם הרבה הרבה הרבה. וכמובן אני רואה את השיפור. תגובות, הערות, יש למישהו שאלה לדפים האלה?
אוקיי, אז אני מתקדמת הלאה. דיברתי על המה, הרבה קשקשתי על המה. קצת על האיך. שימו לב. אני עובדתי הרבה עם התלמידים שלי על משחקי זיכרון. אני נכנסת בתחילת השיעור וכותבת על הלוח את מה שכתוב כאן. תפקיד תחבירי, נותחת כף, קשר לוגי, עמודות, כן? דרך תצורה, צורה ונטייה. התברר לי בשנים האחרונות שאני מלמדת, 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 התלמיד מגיע לכיתה, למבחן, והוא נדרש לסמן את התפקיד התחבירי של המילה, ולא יודע מה זה תפקיד תחבירי. לכן החלטתי שכל שיעור יתחיל במשחקי זיכרון כאלה. אז או שאני כותבת את זה בצורת טבלה, כן, מה זה תפקיד תחבירי, מה זה קשה, ואני צריך למלא את זה. מה זה נושא סתמים, מה זה נושא מוכר, וכו' וכו', או שאני מכינה את הדף הבא. וכל שיעור מחדש, אני מחליטה על נושאים אחרים. זה מוכן לי כבר כקובץ במחשב. אביטל, אני בטוחה. אני בטוחה שאת יכולה לעשות לנו את זה משהו מתוקשב אפילו. אז התלמיד, אני רוצה לעשות מה זה נושא מורחב. כן, העמודה כאן קצרה מדי. אבל הוא צריך לכתוב שנושא מורחב, יש שלושה סוגים של נושאים, גם הוא רואה שיש שלושה סוגים של נושאים מורחבים. כן, מה הסיבות לשימוש? זה החלק הפרגמטי. ואז הוא כמובן צריך לתת מדוגמה. אותו דבר, מהי תמורה? יש ארבעה סוגים של תמורה, מה הסיבות לשימוש? לצמצום, להרחבה, לפירוד וכל זה, לנושא סתמי. ויכולתי לכתוב בכותרת של כל עמודה, כל נושא שאני לימדתי במשך השנה. זה גם משמש אותם כדי לחזור, אבל הם לא עושים בבית כלום. כן, תודה רוני וכולי. אוקיי, עוד קצת על איך. אני מבקשת בכל יחידה שהם לומדים, הם נדרשים לכתוב מה הם למדו או מה הם חזקו. בהתחלה עבדתי על השיטה מה למדת בשיעור. יש כאלה תלמידים, במיוחד אצלנו, בבית הספר, לא למדתי שום דבר המורה. מה בכל זאת היה לך חדש? אבל לכן הוספתי את המילה לחזק. מישהו כותב, אולי כדאי להקדיש שיעור שלם בנפרד או שניים על משם לימודים. בבקשה גיא, אני אשמח מאוד אם תעשה לנו את זה. מישהו מקשקש לי על הלוח. זה מישהו שלקח לעצמו את המיקרופון. אוקיי? והלאה. אולי אפשר גם כך, מה למדתי או מה חזקתי, כן? ועכשיו, אני שואלת אתכם, מבקשת מכם עכשיו משוב, ולצורך כך, אני מבקש מעידו לשלוח לכם משוב, אני מבקשת מאוד מאוד, ונחוץ לנו למשרד החינוך, סליחה, אני מבקשת שתמלאו את המשוב, שעידו יוסיף לכם אותו פה בצ'אט, ואני רוצה להודות לעידו שבלעדיו הדבר הזה שנקרא שיעור וירטואלי סינכרוני לא היה מתקיים. תודה עידו, תודה לכם. אני לא גורם שיעור. המשוב נמצא בצ'אט, אתם יכולים לענות, זה לינק מיוחד. אני אכתוב את המייל שלי, ואני אשמח מאוד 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 להיות איתכם בקשר. העיקר שנעלה על 67 אחוזי עוברים, או על 63, סליחה, על אחוז, על ציון עובר, מדבלת, על ציון ממוצע ארצי 63 או 67, כי אחרי כל ההשקעה שלנו, וכולנו כל כך, כל כך מיומנים ומיומנים, ועדיין הציון הוא מאוד מאוד נמוך. אז תודה לכולכם. אוקיי? ואני מבקשת למלא את המשוב. נחמה, תודה, את רואה שאפשר לעשות את זה? והצעה, הייתם מקיימים שיעורים כאלה עם התלמידים שלכם? כי אני מתכוונת לערוך לפחות שני שיעורים, עידו תתכונן עם התלמידים שלי. לך שאקבע את התאריך, אני אזמין אתכם לראות איך עושים את זה עם תלמידים. אני חושבת שזה כלי מאוד מאוד חשוב. תודה רבה, חברים וחברות, ו...
חיזקתם אותי מאוד, נתתם לי תחושה טובה של קהילה שיש בה 40 או 38 מורים, וזה לא משהו שאפשר לבוא עליו במהירות. תודה, תודה, תודה והצלחה. עידו, איך אני כותבת, איך אני מדפיסה, כי זה זוועה מה שכתוב כאן. פשוט רשום לי במייל, בצ'אט. בצ'אט, נכון, אוקיי. תודה. רגע, אני צריכה את זה. אני צריכה את זה, זה עוזר את זה. המייל שלי מופיע בצ'אט. ענה, מאוד חשוב שתמלא. כן, מאוד חשוב לנו. אם יש לך דברים טובים, אבל זה לא פייר להגיד את זה כך. הנה, תקרא לי אופציה.